אנחנו לא. אנחנו נמצאים בגמרא במסכת ביצה. בדף רב עמוד ב'. באמצע העמוד, תנו רבנן. תנו רבנן לפרוע שנולד ביום טוב אסור. באמצע העמוד. בשורות הצרות, תנו רבנן לפרוע שנולד ביום טוב אסור. יש לכם? דניאל. תנו רבנן לפרוע שנולד ביום טוב אסור. יעקב אסור, רבי אלעזר בן יעקב אומר, אף בכל אסור כפי שלא נמשכו עיניו. כמן עזלה. כמן עזלה, הוא דתניה. לכל השבט השבט על המים ועל הארץ. על הארץ. לרבות אפרוחים שלא נמשכו עיניהם. כמן, כמן, כרבי אלעזר בן יעקב. הגמרא אומרת, לפי תנא קמא של הברייתא, לפי התנא הראשון, פרוח שנולד ביום טוב, אסור. למה? כיוון שבערב יום טוב האפרוח היה בתוך הקליפה, בבין השמשות, הוא נולד ביום טוב, כל דבר שלא היה ראוי מבעוד יום, אז הוא מוקצה לכל היום טוב. אז לכן לשיטתו, אפרוח שנולד ביום טוב, אסור. זה לפי תנא קמא. מה שמע מזה? שאם האפרוח ייוולד ביום חול, אז מותר. כל הבעיה פה זה מוקצה, שהאפרוח מבעוד יום, בערב יום טוב, בבין השמשות, הוא היה בתוך הקליפה. הוא לא היה ראוי לאכילה, ויש לנו כלל גדול שכל דבר שהיה מוקצה בבין השמשות, בזמן הזה של כניסת היום טוב, זה היה דבר שהוא לא ראוי, אז הוא מוקצה לכל היום טוב. הוא נדחה לכל היום טוב. אז לפי תנא קמא הסיבה של האיסור שאנחנו אוסרים אפרוח שנולד ביום טוב זה בגלל מוקצה. אבל אליעזר בן יעקב מוסיף, לדעתו לא רק ביום חול, לא רק ביום טוב יש לאסור, אלא גם ביום חול אפרוח שנולד באותו יום אסור לאכול אותו. למה? כיוון שהתורה אמרה לכל השרץ השורץ על הארץ, לכל השרץ השורץ על הארץ. אז מזה אנחנו לומדים שהתורה כשהיא כותבת כל השרץ בא לרבות. נקרא התורה להגיד, השרץ השורץ על הארץ אסור. אז מזה אני יודע מה זה שרץ השורץ על הארץ? כל השרצים שהם שורצים על הארץ אסורים באכילה, אלה שרצים שהם לא מעופפים. אז כל השרץ השורץ על הארץ אסור באכילה. למה התורה אמרה לכל השרץ? מה התכוונו לרבות? אומרת הגמרא, אליעזר בן יעקב אומר, התכוונו לרבות גם אפרוח שהוא נולד, וכשאפרוח נולד באותו יום, הוא עדיין בגדר שרץ השורץ על הארץ. אלה אפרוחים שלא נתפתחו עיניהם, אלה אפרוחים שעדיין הם קטנים מאוד, אז יש להם גדר של שרץ השורץ. לא עוף, עדיין לא עוף. מה לאכול זה עוד שאלה, גם אדם שירצה לאכול דבורה או יתוש, מה יש לאכול בזה? זה נכון. אבל השאלה היא מצד האיסור, לעבור איסור או לא לעבור איסור? לדעת חכמים, אין לזה איסור של כל השרץ, זה לא נקרא אפרוח הזה, הוא לא נקרא שרץ השורץ על הארץ, מרגע שהוא יצא מקליפת הביצה, הוא נידון כעוף, כמו שמותר לאכול את הרגולת, מותר לאכול גם את האפרוח. מסכים שאין מה לאכול בזה, בסדר, אבל עבר ורחם, לא עשה איסור. מה שאין כן לדעת רבי אליעזר בן יעקב, יש בזה איסור של שרץ. ומי שאוכל את השרץ הזה, חייב מלכות. ביומו? לא ביומו. פרוח ביומו. טוב. פרוחים שלא נתפתחו עיניהם. מה זה עם שרץ? גם יתוש זז, אז מה? מאכלים כל מה שזז? יתוש, יתוש אסור, שיהיה גם כמה. אז בא רבי אליעזר בן יעקב ואומר, תדע לך שאפרוח שעדיין לא נתפתחו לו העיניים, לא נפתחו לו העיניים, אז הוא עדיין בגדר של שרץ. כי התורה ריבתה, התורה אמרה לאכול, התכוונה לראות פה עוד משהו. לא רק שרץ, אלא גם דבר שהוא דומה לשרץ. מה הדבר שדומה? אפרוח שהוא עדיין ככה בקושי זז, הוא זז, יש לו חיות.
גם הוא בגדר הדבר הזה של שרץ השורף על הארץ. אולי זה חלק מהתרנגולת, מה זה קשור?
למה יש בפנים שרץ? בתוך הביצה יש שרץ? שוחט תרנגולת. ומתי הפרוח מתרכב בתוך הבטן של הביצה? אז למה, מה הכוונה במה שרב הונא אומר במשפט הזה? ביצה, עין יציאה, תא נגמרה. ארבע מילים שצריכים להבין אותם. איך את הייצור של הביצה הראשון? כן, מה זה משנה לנו? סתם, אנחנו באים ללמוד פה עכשיו זואולוגיה, באים ללמוד פה עכשיו דברים על ביצים. דבר ברור, מה? או יש פה עוד דין, אנחנו צריכים למצוא את המטמון. מה זה משנה? ודאי שכשהוא אמר את המשפט הזה, הוא אמר את זה בגלל שיש משמעות להלכה. אתה רוצה להגיד שהוא התכוון לברוח? איזה? לא יודע. כן, אבל מה זה משנה לנו? הלאה. אבל זה ידוע לנו. זה לא ספר טבע. עכשיו אנחנו שואלים פה הלכה. ידוע שיצא לי. למה שרץ? אתה אוכל את הדבר שעדיין לא... השלב. נו, אני אוכל משהו לא משלב. אני אוכל בוסר, אז מה? אם אתה עכשיו אני רוצה... בוא תאכל בוסר, שני בנים תיקה. אתה אוכל בוסר. מה, אתה לא אוכל אותם? איסור. לא אוכל. תקרא, שתי לימה עם יציאתה נגמרה. שתי לימה עם יציאתה נגמרה, ומותרת להגילה. לא אוכלה בחלב. אב ואימה, אסורה לאכול בחלב. אב ואימה, אסורה לאכול בחלב. ועדניה, השמה של הרבנים ומצא בה ביצים גבוהות מותרות לאכול בחלב. נכון. אם נאמר, שרב התכוון, מה הכוונה עם יציאתה נגמרה, תדע לך. שכשהביצה יוצאת ממעי אימה, אז זהו, היא נגמרה. בוא, ציר, בוא. יש פה הבטיח, זה הסדר. ברוך משלם לך. ברוך משלם. יד כל דבר, מהשיריות של הבדים. שואל את הגמרא, אם נאמר שמה זה הכוונה, האם יציאתה נגמרה? מה זה האם יציאתה נגמרה? אולי נגיד, האם יציאתה נגמרה, הביצה, כשהיא יוצאת, אז זהו, מעכשיו היא התנתקה מהאימא שלה ואין קשר בינה לבין העוף. כל זמן שהיא הייתה במעי האימא, אז עדיין היה לה קשר עם האימא שלה וממילא היה אסור לך לאכול את הביצה עם חלב. עכשיו, ברגע שהביצה יצאה, התנתקה ממעי אימה, זהו, מעכשיו, מותר לאכול אותה עם חלב, מותר לאכול את הביצה הזאת עם גבינה. אולי נגיד שזה הכוונה. זה הגמרא שואלת. יפה מאוד. זה הגמרא מביאה ברייתא. אי אפשר להגיד. שומע מוטי, עכשיו אנחנו מדברים על אדם, רב הונא אמר לנו ארבע מילים ואנחנו חוקרים, אז יש לדין של בשר, היה אסור לאכול את זה עם חלב, מרגע שהיא יצאה, אז זהו, התנתקה, אין לה שום קשר בין אמא לבינה, ומתאר לאכול אותה יצא לאוויר העולם. ברגע שהיא יצאה לאוויר העולם, שואלת הגמרא, אי אפשר להגיד ככה. כנראה יצא רעם חכה לה בפתח. אולי. שואלת הגמרא, אי אפשר להגיד ככה. למה? כי הביצה, גם במעי אימה, אדם ששחט תרנגולת ומצא שם ביצים גמורות, מותר לאכול את הביצה ביחד עם חלב. תקח את הביצה הזאת, עשה ממנה חביתה. כן, אבל זו ביצה גמורה. היא לא מעורה בגידים. כל מה, זו ביצה גמורה. ביצה גמורה מותר לאוכלה בחלב. ואם שאכלתי תרנגולת ביום טוב ומצאתי בפנים ביצה? גמורה. גמורה. מותר לאכול ביום טוב. אין בעיה, כי שרת לגוף של התרנגולת. איך? כי הגמרא אומרת ש... שוחטים את התרנגולת ביום טוב ובפנים ביצה. מותר לאכול.
אבל בלי קליפה. בלי קליפה, כל שכן שיהיה מותר. לא על חלב, לא מדבר עכשיו על חלב. חלב, אני מדבר על חלב. לא, אם יש לי קליפה אסור לך לאכול. אבל אם הביצה ילדה, אני שומע את התרנגולת, אפשר לאכול את הביצה. גמורה, אז יש עליה כרוב. בלי קליפה. יש עליה כרוב. יש את הקליפה הקשה, יש לה אין לה. משה, אתה שואל את השאלה. אין לה. ביצים הנמצאים בעופות, אם הן גמורות, דהיינו, מה זה גמורות? דהיינו, שיש להם חלבון וחלמון, זה נקרא גמורה. הרי זה גמורה ומותר לאוכלה בחלב, אבל אם אין לילה חלמון, אסור לבשלם בחלב. חלמון זה עלי הצהוב. אם יש להם רק צהוב... יש לך תחיל שביצה... לא, מבפנים. מבפנים, שתשחט את התרנגולת, ותראה בפנים. אז יכול להיות שאתה תראה רק צהוב. שלשם אתה יש קול של הביצים. יש מוכרים תחנות הביצים. כן? אבל רק צהוב. ביצה רק חלמון. אבל לא נולדה. בתוך התרנגולת. בתוך התרנגולת. שוחט את התרנגולת. שלמה, גם עם חלבון וגם עם חלבון? בלי קליפה. בלי קליפה. יפה. מותר לאכול אותה עם חלב. אין לך קליפה, אין כלום. כלום דק יש. אין לך קליפה, קליפה קשה. יש ביצים כאלה שהן נולדות גם. יש כאלה ביצים, ראיתי שיצאו מהתרנגולת, הם קליפים בלי הקליפה. כן, היו מוכרים. אתה מפליק בקליפה סיצור? כן, כן. כן, קניתי גם מים. יש לך תנבר. זה בתוך פחד. לא, יש. בתוך פחד. אבל חלב, אה? אה? אבל יש את הגזירה של... כל הגוף שהוא חי, אתה מוציא לו את הנשמה ביום שבת, ביום טוב, וזאת שאין לה נשמה, אסור לך לגעת בה. כן, כי זה... מבחינת השכל אני מתכוון, לא מבחינת הלכה. גזירה דרבנן, חכמים גזרו. לפי השכל, לא היינו פה. חכמים גזרו על זה. מה שהחכמים גוזרים, אנחנו מורידים. מותר להוציא נשמה ביום טוב? מותר להוציא נשמה ביום טוב? לבעל חי כן, לבן אדם תלוי למי. אמר לפי השכל, איך שחקים עוף? אם אתה רוצה שיהיה לך יום טוב, תוציא לו את הנשמה, יהיה לך יום טוב. אבל אתה דמי, הוא אומר, לשחוק עוף ביום טוב, להוציא לו את הנפש מותר, אבל בצע שהוא נקלע ביום טוב, בסופו של דבר אכילה. הוא אומר לפי השכל, זה לא נקלע. אז אמרתי לו, לפי השכל, היינו חיים לפי השכל, לא היינו נשאים פה ללמוד תורה. ברוך יפה מאוד. ברוך השם. תודה רבה.
אז הגמרא שואלת, לא ייתכן לומר, לא ייתכן לומר, שביצה, אם יציאתה נגמרה, הכוונה, שרק כשהיא יוצאת. אבל, אבל, במעי אימה עדיין תהיה אסורה. אי אפשר להגיד ככה, כי גם ביצה במעי אימה, אם זה ביצה גמורה, מותר לאכול בחלב. אלא, אומרת הגמרא, אלא, האם יציאתה נגמרה, מותרת לאוכלה ביום טוב. כן. אם נפרש שהכוונה ביצה, אם יציאתה נגמרה, שהיא תצא, אז היא נגמרה, ואז יהיה מותר לאכול ביום טוב. אבל במעי אימה עדיין לא נגמרה, אסור לאכול ביום טוב. הפוך של הגמרא. השוחטת התרנגולת ומצא בביצים גמורות, מותר לא אוכלה ביום טוב. הנה, מותר לאכול ביום טוב, ביצה במעי אימה, מותר לאכול ביום טוב. וכי תאימה כמה שמעלת בברייתא. מהי זה לא השמיעינן בבדיתין? אולי נגיד שאין הלכה כמו הברייתא הזאת. למה? כי במשנה לא כתוב ש... לא כתוב כזה דבר. לא כתוב שאדם ששחט תרנגולת ומצא בפנים ביצים גמורות מותר לאכול. לא כתוב. אז מה שלא כתוב במשנה, איך כתוב? אם רבי לא שנה, רבי חייא מנעלה. אם רבי לא שנה, אז רבי חייא מאיפה ילמד את זה? אז אולי נגיד שאין הלכה כמו הברייתא הזאת. אז הגמרא אומרת לו, הרי גם את זה שנינו. והגמרא תלך לפרש שגם את זה שנינו, נמשיך את הסוגיה, אבל... עם אחרת, נעבור לפרשת שבוע.